הפודקאסט של משה פבריקנט. נגיד אותו אה, וינטר, כן? עופר וינטר. איך אתה מסתכל עליו בכללי, כן? כאילו, אה, קודם כל הוא הודח, בסופו של דבר. איך אתה מסתכל על אופן ההתנהלות שלו, והאם הוא יכל להיות רמטכ"ל טוב, אותו עופר וינטר, כן? כן, yeah, עופר וינטר הוא אחד הקצינים הטובים ביותר בצה"ל בבית הקרבי. הוא גדל בחטיבת גבעתי. הוא היה מפקד סיירת גבעתי, ולאורך כל דרכו, ממ"פ ואילך, היה מצטיין בכל המשימותיו ובכל תעסוקותיו. אני למשל ביקרתי את וינטר, שהוא היה בעצם מפקד הגזרה הצפונית בעזה, הרבה לפני המלחמה, וזה אחרי שעשיתי סיור בכל הגזרות של צה"ל, ומצאתי שזו יחידה מצטיינת. מרשים. מצטיינת בהיבט המבצעי שלה, בהיבט התרגול שלה. אבל לא שמעתי את זה מווינטר. הייתי יום שלם בתוך המוצבים, בתוך הסיורים, ודיברתי עם החיילים והמפקדים הצעירים, והם פשוט היללו ושיבחו את האיש הזה. הם אומרים, אין לנו מפקד כזה. הוא מגיע אלינו, הוא יורד אלינו, הוא מקשיב לנו. הוא מתקן על דברים שאנחנו כחיילים רואים. מה שמפקדים אחרים, הסנובים האלה, בכלל לא מעניין אותם. הם יודעים יותר טוב מכולם. כל רשרוש הוא מקים אותנו לעמדות. אני בא ואומר, אם וינטר היה אלוף פיקוד דרום, לא הייתה המלחמה הזאת היום. וואו. עד כדי כך. הווינטר הזה, שאני מוציא מכתב אחרי זה לכל העולם מאשתו, שאני רא... ראו ולימדו מהאיש הזה, איך מנהלים צבא, הוא היה בצוק איתן מפקד חטיבת גבעתי. אני מדבר עם מי שהיום הם מפקדי אוגדות, והיו אז מגדים אצלו, קרו המח"ט. אומרים לי, זה המפקד הקרבי הטוב ביותר שהיה לנו. איך לא מקדמים אותו להיות אלוף? זה היום אנשים בקבע שהם מפקדי אוגדות חלקם. תתי אלופים, שהיו הפקודים שלו, אומרים עליו, זה בושה וחרפה שהאיש הזה לא מקודם, הוא הכי טוב שפגשנו. הוא גם אמין מאוד, הוא ישר. הוא אומר את מה שעם ליבו. זה לא נוח לקליקה של האדומים, אני מתכוון לצנחנים. שם הקליקה מחוברת, יש מסרים, מה אומרים ומה לא אומרים. הוא אומר את עמדתו, היום בצבא, הפיקוד או אחרים מפחד להגיד את עמדתו כי זה יפגע לו בקריירה. כולם אוחסים יד בזד, הולכים ביחד. והוא אומר את עמדתו, לעתים כואבת, לא החוצה, בפנים. הם לא אוהבים לשמוע אנשים שיש להם ביקורת. הם לא רוצים, הוא לא שייך, הוא לא מהקליקה שלהם. מה שעשה עכשיו הרצי הלוי, וזה אולי הדברים שמצביעים אולי בצורה הכי טובה על הקיצוניות שיש באיש הזה. מצד אחד הוא משחרר את וינטר, שהוא היה היום ראשון בראשונים שצריך להיות אלוף בצה"ל, ומצד שני הוא לוקח את בינדר, שהוא סמל המחדל, אחראי ישירות למחדל, יחד עם המפקד שלו הרצי. ואמרתי את זה קודם, הוא לא טיפל בתוכניות, הוא לא הכיר בכלל את הסיפורים של התצפניות, כך הוא אומר, לא אמרו לי, לא אמרו לך? אתה, אחת המבצעים, אתה מסתתר מאחרי זה שלא אמרו לך? ושמונה שעות אחרי שהמלחמה מתחילה, וכולם צועקים לעזרה, הוא לא קיים. הוא זה שאחראי להביא את הכוחות, הוא זה שצריך לתגבר אותם. האיש הזה של המחדל, של הכאוס, מונה על ידי הרמטכ"ל, שהוא שיא המחדל והכאוס, לראש אמ"ן. למה, חברים, סרט מטכ"ל, רק תבין לאיזה זילות הגענו. אתה יודע איזה זה פוגע היום בפיקוד הבכיר של צה"ל, המינויים האלה? לא רק זה, המינויים נוספים? מפקדים בכירים, תתי-אלופים מדברים איתי. אלופים שניים מדברים איתי. אומרים לי, בריק, האמנו, איבדנו אימון מוחלט בארצי הלוי. כאלה שהם עכשיו במערכת. עכשיו, עדיין. בימים האלה, איבדנו בו אמון מוחלט. הוא חייב להתפטר באופן מיידי, הוא הורס את הצבא מבפנים והורס את הביטחון של המדינה מבחוץ. וזה, תאמין לי, מפקדי אוגדות וקצינים בכירים מאוד, כולל אלפים שלנו, מדברים איתי, אה, לא מעזים להוציא את זה החוצה. אז אני אומר את זה לכל הקהל. האמנו, איבדנו את האמון באיש הזה באופן מוחלט. חבר'ס, במידה ונהנתם מחלק הפודקאסט הזה, אתם יכולים לחוץ כאן בשביל לראות עוד חלקי פודקאסט. במידה ואתם רוצים לראות את הפודקאסט במלואו, לא, הפודקאסט השלם זה כאן. יאללה.